אצלי הקהל הוא קדוש. מתי, מתי אני מתרגש? כשהכיסאות ריקים. כי זה מלחיץ. היה לי פעם עם יקה עניין, היה בית העם, זה לא בזמנך. באתי להצגה יומית, קרקונוע, לא היה אף אחד באולם. התיישבתי באמצע, והיקה אומר, תסלח לי אדוני, זה המקום שלי. שמחה, אני מביא שמחה. זה הכי חשוב. אני מספיד בבדיחות, אתה יודע מה זה? הורג, יאנו. כן, הורג אותו פעמיים. ואני המצאתי את המסורת שהשחקן, לפני שקוברים אותו, מוחאים לו כפיים. זה אני המצאתי. למה ביוון העתיקה היה מנהג. השחקן מת, מוציאים אותו לחוצה, והקהל היה מוחא לו כפיים.